Take any project in open source. It starts small, then it grows. One line at a time, one commit at a time, one person at a time, one connection at a time. A community makes it bigger, makes it easier to get more people involved, makes it easier to come together to boost the most promising innovations on the horizon. Throughout the years, we took some chances and we made some big bets on big technologies. Linux, hybrid cloud, containers, edge. But no one is ever 100% sure what the next big thing is. What we do know is that the most accurate vision of the future is a collective one. Intersecting interests and good communication guide the way. With more eyes, all bugs are shallow. With more eyes, we see more of what lies ahead. But we're still only seeing one point of view from one moment in time. Looking ahead together and sharing what we see is how we will know where to go. 2020 Red Hat Forum's virtual experience. What's next? ברוכים הבאים לכנס הלקוחות השנתי של Red Hat. השנה אנו נפגשים כאן היום באווירה קצת שונה ממה שאנחנו רגילים בשנים האחרונות. כמובן שהיינו שמחים לפגוש אתכם פנים מול פנים באווירה המחשמלת האופיינית לכנסי Red Hat. אך המציאות שלנו מכתיבה את דרכי תקשורת חלופיות. אנו נמצאים כאן היום במטרה להציג בפניכם חדשנות והובלה טכנולוגית באמצעות הקוד הפתוח. בנינו עבורכם אג'נדה מאוד מגוונת בעברית המועברת על ידי צוות המומחים שלנו בישראל, המשלב ארכיטקטים, אנשי פיתוח, אנשי שירות וכמובן לקוחות. במקביל להרצאות, הצוותים שלנו יהיו זמינים למענה על שאלות, אז אני מזמינה אתכם להיות פעילים בצ'אט לאורך כל האירוע. המסלול הישראלי משודר כאן בפלטפורמה משותפת לכל מדינות אירופה במקביל, כך שמעבר לתכנים בכל השפות, אני ממליצה לכם לבדוק את המשחקים וההפעלות שהפלטפורמה מציעה. הגיע הזמן להתחיל! אני שמחה להעביר את השרביט הווירטואלי ללימור אפיק, מנכ"לית Red Hat ישראל, יוון וקפריסין. שיהיה יום מעולה ורק בריאות. תודה שהצטרפתם אלינו. אני לימור אפיק, מנכ"לית Red Hat ישראל, יוון וקפריסין. אני רוצה להציג לכם את חברי הפאנל שלנו, הכוכבים שלנו. שי רביבו, Global VP, Product and Technology. מיקי קנט, מנהלת מרכז הפיתוח בישראל. מני צרפתי, מנהל קבוצת הפריסל. ומשה אלדר, מנהל השותפים והסינרגיה עם IBM. שנת 2020 הינה בהחלט שנה מיוחדת, אך עבורי באופן אישי הייתה מעניינת במיוחד. הצטרפתי Red Hat ממש לפני שפרצה הקורונה, ולמזלי הספקתי להכיר צוות ישראלי מדהים שמשרת אתכם הלקוחות שלנו, שכולל את אנשי המחירות, אנשי הפריסל, הסאפורט, הפרופשיונל סרוויסס, מרקטינג וכדומה, שעובדים כולם מהבית החל מתחילת מרץ. הנהלה תומכת שלמזלי הרב יושבת באיטליה ולכן הבינה את כל המגבלות שלנו, כולל המגבלה הנוכחית של לחזור להיות בבתים. קשר רציף עם הלקוחות שלנו, שהקפדנו עליו ונמשיך להקפיד עליו, לשמור אתכם הלקוחות שלנו על קשר. שלחנו לכולכם אימיילים עם הדרכות בחינם שתוכלו לעשות מהבתים בתקופה שכולנו היינו נצורים בבתים. וכמו כן, אנחנו ממשיכים לעשות וובינרים שוטפים להנעתכם ולהשכלתכם. מה שעוד מצאתי Red Hat זה תרבות פתוחה בין כל האנשים, בה כל בן אדם שווה לשני, בלי קשר להיררכיות או לדרגה או לתפקיד שלו בארגון. כל אחד Red Hat וכל הקול, כל קול של כל אחד נשמע, שזה היה משהו שהוא מאוד מאוד חדש לי ממקומות עבודה קודמים, שבהם ההיררכיה היא מאוד משמעותית. פה זה פחות. מיקי, מה משמעות העבודה בארגון עם קוד פתוח עבורך? אז קודם כל שלום לכולם. אז אני מיקי, ואני באמת בצד של האינג'ינירינג, ובניגוד ללימור, שהיא פה רק 8 חודשים, או אולי קצת פחות, אני פה חוגגת בת מצווה. אז אני מהוותיקים, אני יכולה לספר לך שגם אני לא נולדתי בקוד פתוח, ובעצם הצטרפתי Red Hat לפני 12 שנה, כאשר לא ידעתי מה זה קוד פתוח. וגדלתי לתוך הדבר הזה, גדלתי להבין את זה ולהכיר את זה וגם לכבד את זה ולהעריך את זה. ומה המשמעות לעבוד בארגון פתוח Red Hat, באינג'ינירינג? אני חסה את הצד של אינג'ינירינג, אני מניחה ששי ידבר קצת על האתגרים בתחום של ה-QE, אבל זה לא רק,
קודם כל, זה תרבות ארגונית כוללת. אני רוצה לספר לכם קצת על משמעות המשמעות של לפתח בקוד פתוח. ובאמת, החיים באינג'ינירים בקוד פתוח, זה בעצם חיים בשני עולמות יקומים מקבילים. אחד זה עולם האפסטרים, והשני זה עולם הדאונסטרים. וזה עולמות שלא תמיד הם בכלל מחוברים אחד לשני ממש חזק. כל פרויקט ברדת, כל דבר שאנחנו מפתחים קודם כל, בוא נדגיש את זה, מפותח in the open, מה שנקרא, אצלנו, כלומר בקוד הפתוח. זאת אומרת שלכל מהנדס ולכל מנהל, כל אחד שעובד על פרויקט כלשהו, יש לו בעצם שני עולמות, עולם האפסטרים, שבו הוא עובד עם הקהילה, מפתח דברים עם טולים ועם עובד יחד עם האינג'ינירס, עם חברות שונות, כדי לגרום לפרויקט הזה לקרות. כל העבודה בדבר הזה הם לפי העקרונות של הפרויקט. לפי מה שהפרויקט מחליט, היא הטולים שלו, הרליסים שלו, ההגדרות של מה נכנס ומה לא נכנס וכו' וכו'. וכדי שיהיה לו ממש מעניין, אז כשהוא רוצה לעבור לכיוון של מוצר, וכשאנחנו הופכים את הפרויקט הזה למוצר, אז הוא עובד אצלנו מה שאנחנו קוראים לו בדאונסטרים. בדאונסטרים הוא עובד בעצם יותר בתוך הבית, הוא עובד כמו כל מוצר אחר שמפתחים בקהילה, בשוק, ואז הוא עובד עם הלקוחות שלנו, עם אנשי ה-QA שלנו, עם אנשי הפיתוח שלנו, עם הלקוחות, עם הספורט, עם מי שצריך, כדי לגרום למוצר הזה לצאת החוצה. מה שאומר שבעצם אם ניקח face value כאילו על פניו, יש כאילו כפול עבודה. אבל בעצם יש הרבה יותר מכפול, כי לכל אחד יש הרבה פרויקטים, וזה לא רק פרויקט אחד שאתה אחראי עליו. אז הכמות של האינטראקציות וכמות של העומס היא מטורפת. כל זה, סיפרתי לכם למה לא לעבוד בקוד פתוח, אבל בעצם כל אחד שעובד בסביבה הזאת, לומד כל כך להעריך את הדבר הזה, שזה פשוט מדהים. השקיפות שנוצרת מהאינטראקציה הזאת עם האנשים אחרים, הפתיחות והעבודה ביחד גורמת לדברים להיות הרבה יותר יעילים ואינובייטיב וחדשניים, ולכן אנשים, רוב האנשים באינג'ינירינג, לא נעים לי להגיד, לא יחליפו את זה בשום דבר אחר. אז מאוד נעים לי להגיד שהרבה מאוד אנשים הופכים את זה קצת לדת, אולי אפילו לפעמים קצת יותר מדי, אבל באמת זה משהו שאנשים מאוד מעריכים ומאוד מכירים. אז אני רוצה לספר אנקדוטה, שתי אנקדוטות למעשה, מהתקופה הקצרה שלי ברדת. אחד מהרעיון שלי עם מיקי, כי כשאני הגעתי לרדת, מיקי גם ראיינה אותי. רוצה, רוצה. ואחד הדברים שמיקי שאלה אותי, והייתי בשוק מזה, זה היא שאלה אותי, האם את תהיי מוכנה לקחת R&D איתך ללקוחות? האם תהיי מוכנה לקחת חלק מהסייט ללקוחות? עכשיו, אני באתי מארגון שנלחמתי על זה, כי אנשי R&D לא רצו לצאת החוצה. ואז אמרתי לה, את צוחקת עליי? זה אחד הדברים הכי חשובים שאני יכולה לחשוב עליהם. וחשבתי שהיא שואלת אותי כמתק שפתיים, אבל אז הגעתי לרדת והבנתי שבאמת אנשים רוצים להיות בשטח, ובאמת הם רוצים להקשיב ללקוחות, ובאמת הם רוצים להבין מה הלקוח מחפש. וזה משהו שהייתי בשוק ממנו. הדבר השני, זה אני חושבת, עוד שהיינו במשרדים, הייתה תקופה כזאת פעם, אם אתם זוכרים, היינו במשרד, היינו מגיעים בבוקר, עולים במעלית, נכון? זה היה כזה. הייתי בתאילנד. בול, כזה, שאתה היית בתאילנד, אני הייתי במשרד, והיינו בישיבה, ראשונה שאני השתתפתי בישיבת הנהלה, ודנו על מקומות במשרדים. ואז ישבו איזה 20 איש בשולחן, והתחילו להגיד איפה מי יישב איפה, ושני אנשים אמרו, לא, אתה לא תחליט עליי, לא, אני לא, והדיון המשיך והמשיך, ואמרתי, רגע, אין מישהו שעושה קאט, אין מבוגר אחראי, לא, הם צריכים לדעת להסתדר לבד. וזה משהו שהשאיר בי פשוט, אני חושבת שאז נפל לי הסימון למה התכוונת, מיקי. ועכשיו נבקש משי לספר לנו איך זה לעבוד בחברה פתוחה, בארגון גלובלי. תודה רבה, ואני ממש ממש שמח על השאלה, מכיוון שכשאני חושב אחורה, ואני כבר רק 7 שנים ברדת, זו באמת
ניובי לגמרי. זו באמת אחת הסיבות שבגינן הצטרפתי לחברה, ויותר מכל זו אחת הסיבות שבגינן נשארתי בחברה. שבע שנים זה לגמרי שבירת שיא מבחינתי, ולכן הגלובליות האמיתית הזו היא משהו שמאוד מאוד קסם לי כבר בתחילת הדרך, מכיוון שבחברות קודמות שהייתי בהן, הגלובליות תמיד הייתה באיזושהי אוטונומיה. זו הייתה גלובלית, חברה גלובלית, אך מוגבלת בתחום הפעילות של החברה בארץ, וברדת אין מחסום כזה. אין תקרת זכוכית כזו, יותר מכל בגלל התרבות הארגונית, בגלל היכולת של כל אדם בחברה להשפיע בצורה שווה לחלוטין, יש לך בעצם הזדמנות אדירה להשתתף באסטרטגיית החברה, להשתתף בכיוון החברה, לאן אנחנו לוקחים את המוצרים ואיך אנחנו מתקלים את השוק ואת השינויים בשוק. זו מבחינתי הייתה מתנה, והמבנה הגלובלי הוא מאוד חיובי ונוח, בעיקר בגלל שאנחנו עובדים בקוד פתוח. הקומיוניטי פשוט בנוי לזה, כמו שמתכנתים יכולים בעצם להיות ממוקמים בכל מקום בעולם ולתרום לאותו פרויקט, לאותו קומיוניטי, בצורה שווה ולא מותנית בשום צורה למיקום שלהם. כך גם ברמת הניהול, כל מנהל יכול לנהל עובדים מכל מקום ומכל אזור. הקוד הפתוח והמבנה של הקומיוניטי לגמרי תומך בזה. עכשיו, זה לא בא בלי אתגרים. כמובן שישנם אתגרים, ואני אמנה לפחות שניים מהם, ככה רק לתת איזושהי פרספקטיבה. תחשבו על קבוצה גלובלית שבאמת מפוזרת בכל העולם. ועכשיו אתה רוצה לעשות פגישה שבה אתה רוצה להעביר איזשהו משהו לכל העובדים שלך. אי אפשר. הטיימזונים כל כך מגוונים ושונים בכל העולם, אי אפשר לקיים או למצוא שעה אחת שבעצם תוכל לאסוף בה את כל העובדים. אז למשל, בכל פעם שאני צריך לקיים פגישה שהיא ברמת כל הקבוצה, אני צריך לפחות שני אינסטנסים מאותה פגישה. וחלק האמת הציעו לי להקליט את הראשון ולשדר אותו בשני, אבל כולנו יודעים שהעובדים שלנו מחפשים את הפרסונל טאץ' וזה לא משהו שבעצם מצאתי שהוא ישים. אתגר שני, שבעוד מאוד מתאים לרוח התקופה, היא בעצם העבודה באג'ייל. העבודה באג'ייל, אחד המנועים שלה, הוא בעצם קבוצה קטנה, סגורה, שיכולה לקבל החלטות בעצמה ולנוע מהר. איך עושים את זה ברמה גלובלית? אלא יש לנו קבוצות אג'ייל שבאמת מפוזרות קרוס טיים זונס בצורה מטורפת, וזה אתגר שאנחנו בעצם מתקלים ונלחמים בו ביום יום, על מנת בעצם עדיין לספק את הvalue של עבודה בצוותים קטנים, אוטונומיים, שיכולים לקבל החלטות ולנוע קדימה, וגם לתמוך בעצם במיקום של העובדים שהוא גלובלי. אחד הדברים שחשוב לי מאוד לציין, הוא העובדה שרדת נשארת רדת. והתרבות שלנו, שהיא כל כך יקרה וחשובה לנו, תמיד עלתה כסימן שאלה, בעיקר לאחר רכישה של IBM. אני רוצה לפנות למשה, ובעצם לתת לו לספר לנו איך משפיעה התרבות הארגונית של רדת על הפעילות שלנו מול מערך השותפים, ובעיקר לאור הרכישה עם IBM, שמשה גם מנהל את הסינרגיה איתם. בבקשה. תודה רבה, שי. אז אמנם רדת נרכשה על ידי IBM, אבל אנחנו ממשיכים להתנהל כחטיבה עצמאית, עם ההון האנושי שיש לנו, עם המוצרים והטכנולוגיות שאנחנו מפתחים, וכמובן עם האקוסיסטם הייחודי של השותפים שלנו. בקיצור, רדת נשארת רדת עם כל העוצמות. יש לנו מערך שותפים מאוד חזק, שותפי ענן, שותפים שמפתחים תוכנה, חברות ה-ISV, וכמובן את האינטגרטורים הגדולים והמובילים בישראל. התרבות הארגונית שלנו מייצגת פתיחות. אנחנו משפים ידע עם השותפים שלנו. אנחנו עובדים בצורה שקופה, יש לנו מודל עסקי הוגן וברור. והכי חשוב, יש לנו מחויבות ארוכת טווח. אנחנו רוצים שהשותפים שלנו, יחד איתנו, ישקיעו בלקוחות שלנו את the best שאפשר. ובתור אחד שפוגש עשרות אם לא מאות לקוחות בתקופות זמן, אני אשמח לשמוע ממך מני, מה האסטרטגיית ה-IT שאתה רואה ושומע מהלקוחות שלנו? אז קודם כל זה מאות פגישות בשבוע, זה הסדר יום שלי. שמעת לימור? שמעתי.
זה מספיק קוטר, אבל בגדול השוק הישראלי מאופיין בצורה שונה מרוב השווקים בעולם. אחד, חדשנות בהגדרה. זאת אומרת, כל לקוח שאנחנו באים אליו ומשהו, רוצה להוסיף עוד כמה צ'ופצ'יקים וכמה רעיונות, ולמה לא עשינו את זה ככה ולמה לא עשינו את זה אחרת. אז זה יוצר חוויה אמיתית. חוויה כי בסוף אני יכול לגשת למיקי ולשי, להגיד, תקשיבו, יש כאן רעיון חדש, אפשר להכניס אותו לסדר היום, כן או לא? וזה מדהים שאפשר לעשות את הדברים האלה, יש לנו גם תהליכים שנקראים Voice of the Customer, לקוחות מגיעים אלינו למשרד, מדברים על המוצרים, מדברים על מה הבעיות שלהם ואיך לוקחים אותם הלאה. שוק הישראלי מאופיין גם בתובענות מאוד גבוהה למוצרים מושלמים. זאת אומרת, מצד אחד רוצים לשנות אותם, ומצד שני רוצים שהם יהיו הכי יציבים, ובצדק, אנחנו שוק די סגור, אנחנו צריכים שהטכנולוגיות יעבדו בצורה מושלמת, ואנחנו רוצים לקבל לזה שירות מקסימלי, כי אין לי אפשרות לדלג ממקום למקום באירופה. עוד נושא שמאוד מאוד מיוחד לשוק הישראלי, זה הנושא של סיקיוריטי. כולם אצלנו, כולם, לוקחים את הסיקיוריטי לאיזה קצה עליון, ואני משווה את זה ללקוחות אחרים בעולם, לקולגות שלי, אז אם בחול בערך 15% מהארגונים עובדים מה שאנחנו קוראים ב-disconnected environment, בסביבה שהיא מנותקת מהרשת, אצלנו בערך 85% מהלקוחות עובדים ב-disconnected environment. אז הוא מעורר המון בעיות כלפי שי והצוות שלו, איך לתת support, איך להתנהל עם זה, איך מעבירים אליהם את היכולות, התמיכה ברמה הכי גבוהה מצד אחד, ומצד שני לשמור על ארגונים שהם disconnected environment. אני חושב שמה שקרה בשנה האחרונה בשוק הישראלי זה באמת הפתעה טובה. המפתח המרכזי הוא שדרג הביניים של המנהלים הבינו שהם כבר לא יושבים בכלוב זכוכית, בכלוב זהב, והם צריכים לפתוח את עצמם ולהבין את הביזנס, ואנחנו שומעים היום הרבה מאוד דרג ביניים, כי את המנהלים כבר שמענו לפני 3-4 שנים מדברים על התחרות שאוטוטו נמצאת בפתח, היום דרג הביניים הבין שהוא חלק מהביזנס. וזה כיף, זה כיף כי הדרג הזה הוא זה שכבר חושב לא רק איך אני עושה cost saving, מאוד חשוב, אבל איך אני מייצר value לארגון. ובתוך התהליך הזה של איך אני מייצר ערך לארגון, אנחנו כבר מדברים על ערכים של time to market, של אג'יליות ומוכנות לשינוי, של מבנה ארגוני קצת שונה, שעד לפני שנה כולם היו מתכווצים, כשהיינו מדברים איתם על בואו נעבוד בארגון שהוא במוד פתוח, ושל תפיסה שהיא ממוקדת על ערך שאני מייצר לארגון. השיח הזה הרבה יותר בוגר, הרבה יותר business oriented, והרבה יותר פתוח לדיונים בנושאים שהם הרבה יותר מורכבים, כמו למשל כוח אדם, תפקידים, rules and responsibility. אני חושב שחלק מאוד גדול מזה הגיע מהמנהלים שהתחילו לטבול את ידיהם בתוך הביצה הזאת ולהיכנס פנימה ולהגיד, אנחנו כבר בעבר לנקודת השיא, אם אנחנו לא נתעורר עכשיו זה לא יקרה. זה השוק הישראלי, שוק כיפי, מרתק, אבל שוק גם מאוד מאתגר מבחינת העבודה הטכנולוגית מולו. שי, כל לקוח כזה שמייצר 10 בעיות, בסוף בא אליי, ואני צריך להגיד לו, תשמע, יש לנו מה שנקרא Executive Sponsor. Executive Sponsor, מה זה אומר עבורך, במיוחד ללקוחות ישראלים? תודה רבה. אתה תופתע בגדול, מני, שאני יענה בראש ובראשונה, כיף גדול, אמיתי. עם כל האתגר, עם כל הקושי, עם כל זה שלימור חושבת שהיא מתקשרת אליי ומטרידה אותי ולא נעים, כיף גדול. מבחינתי זה חיבור אדיר בין הדברים שאנחנו מייצרים ועושים לעולם האמיתי. איך המוצרים מתנהגים בשטח, אילו דרישות או לאילו קצוות מביאים הלקוחות את המוצרים שלנו שאנחנו אפילו לא חשבנו עליהם, לא דמיינו על הכיוונים, את הכיוונים האלה. ועבורי זה פשוט מרתק, פשוט מרתק ומעניין, ואני ממש ממש שמח על האתגר שלקחתי על עצמי להיות בעצם אקזקיוטיב ספונסר של מספר לקוחות,
וגם ברמה של לייצג את הדרישות ואת הבקשות שלהם מול צוותי האנג'ינירינג שלנו, מול הרמה האסטרטגית של לאן אנחנו הולכים ומה אנחנו יכולים לעשות, ובעצם להביא לפרונט את השוק הישראלי, כשאנחנו מדברים על אסטרטגיית חברה ולאן הולכים קדימה. אז מבחינתי זה כבוד גדול. מעבר לזה, אני חייב להודות שאני פשוט גאה בחברה ברמת הספורט שאנחנו נותנים וה-value of subscription שאנחנו מדברים עליו כל כך הרבה, אבל כשאתה רואה את זה בשטח, פועל, איך כל הארגונים מתוקתקים ונכנסים ומתוזמנים ונותנים בסוף שירות ללקוח כדי לייצר חוויה. בסופו של יום אנחנו מדברים המון לאחרונה בתוך החברה, גם ברמה האסטרטגית וגם ברמה הפרקטית, איך לייצר חוויה ללקוח, איך הלקוח מסיים כל אינטראקציה עם רדת עם חוויה חיובית. ואנחנו כולנו יודעים איזה השפעה יש לי, אפילו חוויה אחת שהייתה לו חיובית, איזה השפעה ארוכת טווח יש לחוויה שכזו על הלקוחות, ולכן באמת אנחנו משתדלים לייצר את החוויה הזאת. נדבך נוסף שאני רוצה לדבר עליו הוא בעצם היכולת לסגור את העלולה, או closed loop כמו שאנחנו קוראים לזה, בעצם להביא את כל האינפורמציה שאנחנו צוברים בשטח מול הלקוחות אל תוך הפיתוח ממש, אם זה ברמת הפיצ'רים שחסרים, אם זה ברמת יוזביליטי שצריך לתקן, אם זה ברמת הבאגים שלא מצאנו וצריכים לתקן אותם ולתת להם פריוריטי, וגם לדאוג שאם נמצא משהו אצל לקוח, שלקוח אחר חס וחלילה לא יחווה את אותה בעיה. אלו בעצם משרתים value עצום ביכולת שלנו להשתפר, ומגרסה לגרסה ומתקופה לתקופה לתת חוויה הרבה יותר טובה ללקוחות שלנו. אז אני כמובן שמח להיות חלק מהמערך שתומך בלקוחות ובצד העסקי. עם כל זאת, זה לא הצד היחיד שבו אנחנו תומכים, ובעצם בסייט שלנו ישנה פעילות ענפה בתחומי הקהילה ושאר החברה, ואני אעביר למיקי לספר לנו על זה קצת. תודה שי. אז באמת מרכז הפיתוח בארץ במשך ה-10 שנים ויותר האחרונות עובד בצורה מאוד אדוקה עם כל מיני גופים בתחומים חברתיים. אחד הגופים שיצרנו איתם קשר מאוד חזק זה עיריית רעננה, כיוון שאנחנו יושבים ברעננה, אז נוצר קשר עם עיריית רעננה, אנחנו עושים הרבה מאוד פעילויות התנדבותיות, בעיקר בתחומי חינוך, אבל לא רק. פרויקט הדגל שלנו שכבר רץ שנה שביעית, מקווה שירוץ עכשיו שנה שמינית, בסיטואציה הנוכחית זה לא פשוט, הוא פרויקט רוז, שבו בעצם אנחנו לוקחים ילדים גם מטירה וגם מרעננה, ומלמדים אותם בעצם אופן סורס ולינוקס ופייתון, והם באים אלינו למשרד, הם באו אלינו למשרד במשך פעם בשבוע, במשך 14 שבועות, והם יושבים עם המנהלים של החברה, ולומדים ממש מההתחלה את כל הנושאים האלה. אז זה באמת פרויקט הדגל, אבל יש עוד כל מיני פעילויות שהן קשורות בתחום החברתי, גם כן בכל מיני נושאים של לימודי ליבה ולימודים טכניים וכולי וכולי, והמהנדסים ברדת מאוד מאוד פעילים בדבר הזה. אז זה בתחום של עיריית רעננה כזה בקטן, מה שנקרא. מעבר לזה אנחנו עובדים חזק מאוד עם האוניברסיטאות כדי לייצר באמת מודעות וידע בתחומים של אופן סורס, בתחומים של לינוקס. אנחנו עובדים גם עם מוסדות אקדמיים בתל אביב ולא רק, כדי ליצור באמת עולם טיפה יותר טוב בעתיד. אם נוסיף עוד כמה נקודות לתחום החינוך, אז אנחנו לא גומרים רק בסטודנטים ובתלמידים ובסטודנטים, אנחנו עוברים גם לדור הבא של המהנדסים בארץ, ובאמת אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות זה באמת ליצור דור חדש של מהנדסים שיעבוד בקוד הפתוח, שילמד את הקוד הפתוח גם בצבא ובכל מיני יחידות כאלה ואחרות שאנחנו לא נדבר עליהם כרגע. וזה משהו שבאמת נכנס מאוד חזק בתקופה האחרונה, והוא משפיע מאוד מאוד בכל התחומים.
אני מקבלת את זה גם באופן פרטי וגם באופן עסקי, אז זה ככה משהו שרציתי להזכיר. עוד משהו אחד שכדאי שאנחנו נדבר עליו בתקופה המאתגרת שאנחנו נמצאים בה, יש לא מעט תחומים שרדת מתעסקת בהם בתחומים של הקוד הפתוח, גם בנושא privacy וגם בנושא open cloud, וכאן אנחנו עובדים באמת ברמות יותר גבוהות עם חברות ממשלתיות ועם כל מיני גופים ממשלתיים, כדי ליצור באמת שקיפות, פתיחות, וענן ציבורי שיהיה קצת יותר מכבד ומכיל את כל הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים בה. אז לימור, אני חושבת שסיכמנו פה ממש יפה, אז אולי תגמרי לנו את כל הסבב הזה. אז כמו שדיברנו כאן וראינו, כולנו מחוברים למסר הזה של האופן סורס, שמביא לכולנו עתיד הרבה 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 יותר טוב, וזה בדיוק מה שנרצה להעביר לכם בפורום הזה. אני מקווה שגם אתם תתחברו למסרים שלנו וגם אתם תלמדו ותשכילו. אז תודה רבה שהייתם איתנו, שמחנו.